הפרקליטות, יהודית תירוש, ישבה שם, כאמור, לאורך כל החקירות, צפתה בהם אונליין, ידעה על הכל, כולל תרגילי החקירה, וכנראה יזמה את הכל. בוקר טוב לכנרת בראשי, שבתווך יש את הדיבורים על העסקת טיעון לנתניה. בוקר טוב, מה נשמע? בסדר. כן, מתכווץ, הבטן מתכווצת, כששומעים את המילה עסקת טיעון, כי אני חושבת שאנחנו רואים, הפרויקט שלנו, אלי, הוציא את המשפט החוצה. כן. הפרויקט שלנו אילץ את התקשורת לעסוק במשפט הזה. זה שהם סילפו ועשו כותרות אחרות, עדיין זה יחזיר את השיח על תיקי האלפים. ואנחנו רואים ונחשפים יום יום לטירוף מערכות הזה של מה שהפרקליטות עשתה. אין ספק שהפרקליטות גם עצמה, ברגע שהיא באה להציע לבנימין נתניהו הצעה לעסקה, היא מבינה בעצמה את מה שאנחנו אומרים כבר חודשים ארוכים, שתיק 4000 לא יכול להתקיים בשום עולם, אפילו לא בעולם מקביל. הטירוף הזה שבן אדם עומד לדין על זה שאתר זניח נתן לו סיקור עוין והוא לא נתן לו כלום ורק והתעלם ממנו, זה משהו שלא נשמע בשום מקום. זה מצד אחד. מצד שני, אנחנו צריכים להבין שלשיח הזה יש שני צדדים. וכשבנימין נתניהו או נציגיו כמובן באים ומתדיינים עם הפרקליטות על עסקת טיעון, זאת אומרת שיש גם מהכיוון שלהם איזשהו רצון לסיים את הסיפור הזה, ואני אגב יכולה גם להבין למה. אבל אני חושבת שלבנימין נתניהו יש פה שליחות. כן, על הדף שלו. יש פה שליחות להביא ולחשוף את ערוותה של המערכת הכוחנית הזו. המערכת הזו שלוקחת אחריה ורומסת זכויות, וראינו איך היא רומסת זכויות אדם בסיסיות. ראינו שיושבת באולם בית המשפט, פרקליטה בכירה, שמודעת להטרדות מיניות של אישה, ולא עושה דבר, מודעת לריסוק כבוד בסיסי של אדם, גם אם הוא נזכר, ונותנת עוד הנחיות להמשיך ולעשות את זה. יושבת, אני מדמיינת אותה, סליחה על הביטוי, כמו המחשפות למעלה, שמשפשפות ככה את הידיים, ומסתכלות על כל הנעשה, פשוט רשעות, ראש, רש, רוע מזוקק, מה שנקרא. את מתכוונת ליהודית תירוש. אני מתכוונת ליהודית תירוש, הזאת שעושה סטרה של ליאת בן ארי. כן. אי אפשר לשים את ליאת בן ארי בצד, בוא, השם יהודית תירוש עולה, השם ליאת בן ארי לא עולה. זה שהפרקליטות שולחת את ובועטת את החברים שלה, ומציבה אותם בקדמת הבמה כדי שיקבלו את כל החבטות, זה לא אומר שאנחנו לא נזכיר את האדריכלים הגדולים של התיקים האלה ושל ההתנהלות הזו. אנחנו שומעים את ההתנהלות הזאת, אנחנו מבינים מה קורה פה, אנחנו רואים פרקליטות שלא מצליחה להביא עד אחד שתומך בגרסת העד השני שלה, עד אחד. אוקיי, שני העדים המרכזיים של אמיר חפץ ואילן ישוע, אחד אומר א', השני אומר ת', פשוט לא יאומן. אין קשר בין העדויות שלהם. אבי ברגר מתרסק, מביאים שני עדים שתומכים בגרסת נתניהו. אנחנו מגלים שלא רק שהוא לא, זה פשוט, אתה יודע, מכל האנשים שהביאו שם, אנחנו מגלים שיש פה בן אדם אחד שלא קיבל סיקור רועד, וזה בנימין נתניהו. לא שמעתי בשום מקבילה בעולם, או באיזשהו עולם מקביל נורמלי, שמעמידים בן אדם לדין על זה שהוא קיבל סיקור רועד. אין חיה כזו. והשליחות של בנימין נתניהו, אני מקווה שלא תיאמר, ומאחר ובנימין נתניהו יש לומר את זה, אתה יודע, הכי אמת בעולם, לא נגע במערכת הזאת במשך כל תקופת הכהונה שלו, למעלה מעשור, המערכת הזו שמרו עליה כמו שצריך, חיזקו אותה, הוא לא היה אשם בזה, אבל הייתה בין לבין את הילד שקד, שתזכה את המערכת הזאת, תפכה אותה למפלצתית עוד יותר, בטח בהינתן שפרקליט המדינה היה שי ניצן, תזכה אותו יותר, היה פה ואני חושבת שהוא צריך להמשיך בדרך הזאת, אלא אם כן מציעים לו עסקה נורא פשוטה,
והוא לא יציעו לו את הדבר הזה, אני תכף אגיד לך גם למה, שהוא יודע בקבלת שמפניה וסיגרים, ולא יהיה בזה קלון. אני מניחה שהפרקליטות לא תסכים לדבר הזה, מאחר והפרקליטות יודעת דבר אחד. אם בנימין נתניהו חוזר להיות ראש ממשלה, המערכת הזו עוברת רה-ארגון מחדש. אני אהיה הראשונה בקדמת הבמה שתדאג שהדברים האלה יעשו כמו שצריך. והפרקליטות יודעת את זה. גם המערכת המשפטית, גם השופטים שיושבים בדין יודעים את זה. הם יודעים גם שזה מתבקש לאור העובדה שהציבור אין לו, לא נשאר גרגר אמון במערכת הזו. אוקיי? בודדים הם האנשים שעוד, וזה קרובי משפחה של, של אותם אנשים שיושבים במערכת. זה לא האזרחים, זה לא אנחנו, זה לא האזרחים שאין להם שום קשר למערכת הזו. אין אמון, הציבור איבד את האמון, המערכת מבינה את זה, אבל המערכת רוצה לחזק את כוחה, רוצה להמשיך להיות הריבון, את זה צריך לעצור. תיקי האלפים מאפשרים את זה, הפרויקטים החברתיים מאפשרים את זה, האולפן הפתוח שלנו הוציא את המשפט הזה החוצה, וחייבים להבין את זה, וחייבים לראות את זה, וחייבים להמשיך את זה. אני אומרת, אנשים צריכים לעבור את זה, להסתכל על זה, לראות איך המערכות האלה עובדות, איך אנחנו ממש נתינים שלהם, וזה חייב להיפסק, אם אנחנו לא רוצים לאבד את הדמוקרטיה, ותיקי האלפים, הפלטפורמה הטובה ביותר לראות את זה. ושוב אני אומרת, בתנאי אחד, קצת הטיעון צריכה להיות בתנאי אחד, שבנימין נתניהו לא מקבל קלון, ותיק 4,000 מהזוי הזה נמחק, תיק 2,000 הם יודעים שהוא צריך להימחק, באמת, לא ראיתי בן אדם שעומד לדין על זה שהוא לא מלשן, זה פשוט הזיה, והאופציה שבנימין נתניהו יחזור, אבל יחזור, הם יודעים שבבחירות הבאות אם הוא מתמודד, הוא מצליח, הוא מביא הרבה מנדטים, הם מבינים את זה, הם מבינים שהוא יביא את השינוי לתוך המערכת הזו, ולכן אני חושבת שהציבור צריך להגיד, זה, איך הוא אמר, זה לא רק המשפט שלי, זה המשפט כנגד כל הליכוד, נכון? כן. אם זה משפט כנגד כל הליכוד, צריך להקשיב לאנשי הליכוד, שאומרים לו, אנחנו רוצים אותך ראש ממשלה, אנחנו רוצים שתחזור, אל תסכים לעסקה עם קלון, אל תסכים לצאת מהחיים הפוליטיים, אנחנו רוצים אותך בפנים, אחרת המדינה הזאת הולכת אמיתי לאיבוד מבחינת הדמוקרטיה, אני כבר לא מדברת על מדינה יהודית, לא יהודית, זה כבר, ואתה מבין, זה כבר דברים שהם עמוקים הרבה יותר. את יודעת, אני שומע את כל... היה בוקר קשה לי. קשה, אבל אני שומע את כל הדוברים של הפרקליטות, מייצים בו ללכת לעסקת טיעון, שתעלה על הרכבת, יהיה יותר גרוע, תדע לך, ואם לא תגיע לכלא. אני שומע את הזמירות האלה. מה, את יודעת, אני רואה מבחור, ואני מכיר את כל הדיבורים והתדרוכים האלה, הפרקליטות ממש ממש משתוקקת לעסקת טיעון, נראה. לא, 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 היא גם רוצה דבר אחד. הפרקליטות מבינה דבר אחד, וגם השופרות מבינים דבר אחד, אוקיי? צריך להבין פה דבר אחד. הם רוצים שזה יהיה בצורה כזאת, מאחר והם רוצים להמשיך להגיד, אמרנו לכם, הוא מושחק, הנה הוא הודה, וזה לא ישנה להם דבר וחצי דבר שהוא לא הודה, בטח לא שהוא לא הודה איך קוראים לזה, בעבירות של שוחד, לא ישנה להם שום עובדה שהפרקליטות תרד מעניין השוחד, ובטח מתיק 2,000, וכל מה שישאר זה אותו סיגר ושמפניה, וגם בטח לא בקנה מידה שהם תיארו את זה בכתב האישום, זה לא ישנה להם דבר וחצי דבר. אבל הפרקליטות לא תיתן בידי בנימין נתניהו את הכוח לשנות אותה. אתה חייב להבין את זה, וגם אנשים צריכים להבין את זה. ואם בנימין נתניהו יכנע לדרישה שלהם שהוא לא יחזור לחיים הפוליטיים, אם אנחנו הולכים למתווה דרי, שזה אומר לעזוב את הכנסת הזאת ולחזור אחר כך, אם דבר כזה יקרה, זה בסדר, אבל אם, וגם אז אני אומרת לך, לא בטוח שהוא יוכל לחזור. לא בטוח שאם הוא יעזוב את הכנסת הזאת הוא יוכל לחזור, אם הוא יישאר היום, במצב היום, הוא יוכל לחזור. כן, רק ששנייה יש צפצוף. אני אומרת, אם הוא יקבל את המתווה
של לצאת מהכנסת, זו תהיה בעיה לגבי החזרה, אבל אם הם יסכימו לעסקה שאין בה קלון והוא יכול להמשיך לכהן ולהתמודד, הם יודעים שהוא יחזור והוא יחזור בענק, ותהיה להם בעיה מאוד מאוד רצינית. כי בנימין נתניהו חייב לעשות רפורמה במערכת המשפטית. לא רק בנימין נתניהו, כל אחד, אבל כל אחד אחר מסתכל על בנימין נתניהו ומבין שהוא לא רוצה שיתפרו אותו בצורה כזאת. הוא לא רוצה לעמוד בבית המשפט ולהגיד, להסתכל על, כתב אישום הזוי ומופרך, לא בנוי, אפילו לא משפטית. הוא לא רוצה להתמודד, אף אחד לא רוצה להתמודד עם הדברים האלה, ולכן הם ימשיכו לשרת את ה... הם לא כל נבחרי הציבור של הממשלה הנוכחית אין להם, והם לא משרתים לחלוטין אף אחד מהציבור שבחר בהם. הם משרתים נטו את השנאה לנתניהו, הם חטאו לתפקיד שלהם, הם בהפרת אמונים מטורפת, ולכן אני אומרת, אלה לא האנשים שישנו, הבן אדם היחיד שישנה, זה יהיה בנימין נתניהו. אגב, כמו שאמרנו את זה לגבי חיים רמון, וכמו שאמרנו את זה לגבי... כמו שאמרנו את זה גם לגבי אולמרט, אני חייבת לומר, אלה האנשים שנכוו מהמערכת הזו, אלה האנשים שנכוו מהמערכת הזאת, הם האנשים שישנו אותה. כנרת, אני רוצה באמת לחזור איתך לנקודה שאני ממש הייתי בהלם מהעובדה הזאת שיהודית תירוש והסגן שלה, אמיר טבנקין, ישבו לאורך כל התקופה של החקירות, במשרדי להב 433, איך אמרתי את זה? ישבה כמו איזה בדימוי מכשפה מרושעת מלמעלה וחיכה ידיים ואמרה תמשיכו הלאה, ראתה את כל ההשפלות, את האיומים, את תרגילי החקירה, את הצרכות, את המניעת טיפול רפואי. לא רק שהיא לא נקפה אצבע, היא פשוט יזמה את זה, ניצחה על זה. ברור, ברור. הוא עמד שם, עומד שם אותו ניר שוורץ, שהיום הוא עורך דין, שהוא רוצה... לבוא במגע עם הפרקליטות לגבי הלקוחות שלו בעתיד הקרוב, והוא יודע שהוא צריך להיזהר בלשונו, ולכן כשאומרים לו ואומר לו בועז בן צור, מי נתן לכם את ההנחיות, מי הוריד לכם את ההנחיות, מי, אז הוא מתפתל בעצמו, ואתה שם כדי לספר לנו את זה, הוא מתפתל והוא אומר הפיקוד הזה הזה, וכשבועז בן צור אומר לו פרקליטות, כן כן פרקליטות גם, כן. אתה מבין, הוא כל כך מפחד מהם, כולם מפחדים מהם, נכון. ואין לנו, אנחנו לא צריכים לפחד מהגוף הזה. כן. הגוף הזה נועד לשרת אותנו. הוא לא נועד להיות המאפיה נגדנו. הוא נועד לשרת אותנו. ואם הוא לא יודע להתנהג כמשרת, כמי שבא לעשות את העבודה למען הציבור, לשם המטרה שבה הוא נועד, לשם המטרה שלשמה הוא מקבל מזכורת יפה מאוד מכיסנו, מכיס כל אחד ואחד מהאזרחים, כדי שהם יעשו את עבודתם נאמנה, הם צריכים להיות בחוץ. אישה כמו יהודית תירוש וכמו ליאת בן ארי, במדינה מתוקנת, היו מניחות את המפתחות היום, והיו אומרים להם שלום. ספק רב אם האנשים האלה ימצאו את דרכם החוצה, כי אנחנו רואים, הנה שי ניצן הוא הדוגמה הטובה ביותר, הוא כותב מכתבי התפטרות לאותו אדם שמינה אותו בשוחד, מה שנקרא, בשמור לי ושמור לך, אני יכולה לתת לך סקופ שהוא זה שכתב להם, שהוא זה שכתב את המכתב לאותו... בלומברג? באמת? הוא זה ש... מה? הוא זה ששלח אותו הביתה? בצדק. לא, הוא כתב לו את המכתב, הוא ניסח לו את המכתב. הוא ניסח לו את המכתב. מכתב ההתפטרות. הוא ניסח לו את המכתב, אוקיי. כי הוא גם, ככל הנראה, הוא גם זה ש... ככל הנראה, זה אני לא יכולה לחתום על זה, אבל... אתה יודע, אנחנו אנשים חכמים מדי כדי להבין שהוא כנראה גם זה שאמר לו, יש לך מזל שאתה לא מקבל כתב אישום, לי יש מזל שאתה עשית את מה שעשית ואני אקבל את התפקיד הזה. ככה זה עובד במערכות, ככה זה עובד עם שי ניסן. אלוהים, איזה איש, כן. איזה איש. כן. השחית את המערכת וכן. זה האיש שקיבל את כל ה... בוא, תסתכל. זה האיש שפיצלו לו את ההתמחות, אוקיי? בין אהרון ברק לבייניש, איש שתפרו לו תיק מיוחד, דבר כזה, אוקיי? תפרו לו גם את התיק הזה, כמו שלא היה רקטור לספרייה, אז תפרו לו את התיק, את התפקיד הזה. זה הפרקליט המדינה הראשון שהתמנה ולא מבין בפלילים דבר וחצי דבר. תגיד לי, זה נשמע לך הגיוני? הוא כולו חתיכת כנבון אחד גדול. אז מה... מה עוד, מה עוד כן. אפשר להגיד?
אפשר, ונגיד את זה כל הזמן, כל יום, מדי שעה, גם בשבוע הבא נמשיך לחשוף באולפן הפתוח את השערויה הגדולה של תיק 4000. כנרת בראשי, תודה רבה ושבת שלום. תודה לכם, שבת שלום, להתראות. פרשות?